אבשלום נולד ב-15 לאוגוסט 1945. זה היה היום של גמר מלחמת העולם. זה היה היום שיפן נכנעה. וזה גם מה שנתן לו את השם בעצם. ואני זוכרת שכשהוא נהרג, זה מאוד הדהד לי. איך שהוא בעצם נולד ביום הראשון של השלום. מי שהכיר אותו יודע שבסך הכל הוא היה איש של שלום. לגבי הגיוס של אבשלום לחיל האוויר, אני חושב שזה היה מאוד מפתיע. זה לא מישהו שכל חייו חלם להיות טייס, בכלל לא. אבל מרגע שהוא החליט, הוא הלך על זה מאוד חזק. היינו בקורס 46 ג', אגף האחרון, וההיכרות הראשונה שעשינו בינינו, אז כל אחד אמר איך קוראים לו. אב שאמר שקוראים לו אבשלום. טוב, אבל איך באמת קוראים לך? אבשלום, כן, אבל באמת, מי שמכיר אותך, איך קורא לך? זה אבשה. אבשה היה מדבר, כולם היו שותקים. יש אנשים שצריכים להשתיק אנשים, ויש אנשים שהם מדברים, אז אחרים שותקים. ואבשה היה מדבר בשקט, וכולם היו שותקים ומאזינים. זה שהייתה בו איזושהי בגרות ושיקול דעת יוצאים מגדר הרגיל. ואני חושב שכמעט בכל מקום שהוא היה, הוא מילא את הפונקציה של זקן השבט. לאותו אדם שאתה הולך לפני החלטה קריטית בחיים שלך, במעשה כזה או אחר, אתה הולך להתייעץ. צורת הטיסה שלו וצורת ההובלה שלו היה בה משהו חיילי. אם נותנים לו כיוון, זה הכיוון שהוא ייקח. חיל אוויר בתקופה ההיא, אני מקווה שהיום לא, ההליכה אל פיקוד הייתה באופן מפורש עם צלצולים והברקות, וכן למתוח את החזה בפני הקהל בתחקירים, דברים שהוא סירב לעשות. מלחמת יום כיפור מבחינה זאת הייתה נקודת ציון מאוד קשה, אימת מוות. אפשר לחשוב שמדובר פה בסופרמן שהוא בתוך תוכו לא מתרגש אף פעם, וזה לא נכון. ואני זוכר איך הוא אמר לי, לא בטוח שהוא סיפר את זה לרבים, שהוא פשוט לא היה נרדם בלילה, וכשהוא עצם את העיניים הוא ראה את העשן ואת המטוסים מתפוצצים ואת הנ"מ. בשאלון סוציומטרי שנעשה אחרי מלחמת יום כיפור, הוא יצא מפקד מספר 1. משהו מיסטי, הוא בורח מהפיקוד והפיקוד רודף אחריו. כשיריב היה בן חודשיים, התחילו חיי הנדודים שלנו. עברנו לשנה לגור באזור הדרום, כי הוא הדריך בבית ספר. ואחרי שנה חזרנו לשריד, ואחרי עוד שנה עברנו לגור ברמת דוד. ואחרי שנתיים פה נסענו לאנגליה לשנה, וחזרנו הנה לחודשיים, ועברנו לתל נוף. בסוף חזרנו לרמת דוד, שבשבילי זה נמל הבית. ולמעשה פה זה התחיל ופה זה נגמר. בטייסת מדי פעם מגיעים לאיזושהי נקודה שבה צריך להוציא אנשים. ואני הייתי בא אליו ואומר, אבשה, בוא נוציא את הבן אדם, חבל להשקיע בו. אז אבשה היה אומר, אנחנו עוסקים בבני אדם ולא בבהמות. ולאחר תקופה הייתי נוכח שבעצם הוא חשב כמוני, אבל מצא את דרכו האנושית להוציא את האנשים מהטייסת.
כמו שהוא פעם אמר באיזה משפט, חבר'ה, אם אנחנו ככה רבים בינינו, אז אולי בכלל לא שווה כל העניין. יש לנו פה איזו משימה, ויש לנו איזה ארץ להגן עליה, אז אם אנחנו ככה רבים בינינו וככה מתנהגים אחד על השני, אז בשביל מה כל העניין? במהלך השבוע לא היינו רואים אותו הרבה, זאת אומרת, הוא היה מגיע בערב תמיד ב7, 8, משהו כזה, והוא היה נכנס הביתה, ואיך שהוא היה נכנס הביתה היה נהיה אור כזה, היה נהיה טוב. אני יצא לי באחת התקופות לארגן להכין איזשהו אירוע בטייסת, בין היתר עשינו סרט. ואני מראה לו את הסרט, הוא מסתכל עליו, ואני כל הזמן מהצד אומר לו, תשמע, אבשה, זה לא יצא כמו שרציתי. העורך חתך פה לא במקומות שביקשתי, המעבדה פיתחה את הדברים, לא במקום, מוזיקה לא מעורבבת טוב, אני לא מרגיש טוב עם זה. הוא מסתכל עליי, אומר לי עם החיוך הקטן שלו, גורי, אתה לא פזוליני, אנחנו לא מצפים ממך פה ללכת לאוסקר. זה סרט של הטייסת, נסע לידי הטייסת, יהיה בסדר. יהיה בסדר. ביום הזה עצמו, זה היה כמו כל יום אחר, הוא יצא בבוקר לטייסת, ואני בענייניי, וב9 בבוקר לקחתי את נעמה בסלקה בדרך לבנק. ואיך שיצאתי והתחלתי ללכת איתה, אז ראיתי את המשלחת. ואני פשוט לא האמנתי לזה. הרגשתי שזה דבר שלא יכול לקרות, שלא מתקבל על הדעת. אני ידעתי שלאבשה יש משהו בקצות האצבעות, שהוא יכול למצות מכל דבר את הכי טוב. הוא נסח כל כך הרבה ביטחון, וידעתי שאבשה הוא טייס מעולה, עם שיקול דעת, וזה פשוט היה בלתי נתפס. גם כן ההרגשה הזאת שאנשים אהובים יכולים ללכת בכל רגע. אבל זה איזשהו אל שלכולם יש. זה משהו שאף פעם לא הכרתי, ואני לא יודעת איך הקול שלו היה. ואיך הוא היה. כלום, כן. וזה כואב אני לא יודעת אם אני דומה לה. בתור ילד לא השכלתי כל כך לעמוד על התכונות המיוחדות שלו. בכל אופן, קשה לי לזכור. הסגנון הזה של לתת תשומת לב לכל אחד ואחד, ולקבל כל אדם כמו שהוא, ולאהוב את כולם ולתת לכולם הרגשה שהם שווים משהו. אני מאוד אוהבת את הדמות שמצטיירת לי מאבא. אני מאוד מעריכה אותה, מאוד הייתי רוצה להכיר אותו יותר. אבא נהרג, אני הייתי בת 7 חודשים, וכשאני בת 16 זה 16 שנים שאני בת 17. זאת אומרת, החיים שלי סופרים אותם יחד עם המוות של אבא. ומה שאני מרגיש עד היום זה געגועים. געגועים לאותה מערכת יחסים, אותה דוגמה של יחס, איך בן אדם יכול להתייחס לבן אדם אחר נקי, נטו, בלי מניפולציות. תמיד, במשך 14 שנים, היו עינינו בשמיים, וכל מטוס שחצה את שמנו היה של צ'ול. ועכשיו, כל מטוס צובט בלב. זה אבשה, צעיר, ככה הוא נשאר, חרוט בזיכרון שלנו.